تعال تعال والله مين مادك يا الله قلت لك وعدينا قلت لك وعدينا عايز كام اسخون دفع هذا الشكل هذا تفهم الشغل اللي انا قصدي يلا ما تخافش حبيبي. ולכן הוריתי אתמול לצה"ל להיכנס אל מרחב רפיח, לתפוס את המעבר ולבצע את משימותיו. הפעולה הזאת תימשך עד אשר נחסל את חמאס במרחב רפיח ובמרחב הרצועה כולה, או עד אשר יחזור החטוף הראשון.